קטעים AD ו-BC נחתכים בנקודה O. אז נסמל לנו כאן זו הנקודה O. נתון AO שווה ל-CO. נדגיש זאת באדום. AO שווה ל-CO. נציין זה שווה לזה, ונדגיש כאן. ו-BO שווה ל-DO. זה DO וזה BO. אז גם אלו שווים. ואני מיד רואה שיש לנו כאן חפיפה. שמה שאני שם לב זה שיש לנו כאן זווית קודקודית, זווית COD שווה לזווית AOB, ואז ברור שהמשולשים COD ו-AOB חופפים. זה בדיוק מה שביקשו ממני. אז אני פשוט מתחיל בתיעוד ההוכחה שלי. ושימו לב שלא השתמשתי עדיין בכך שזווית C1 שווה לזווית D, כנראה זה יעזור לנו בסעיף ב'. אז רק נסמן ש-BO שווה ל-DO, את זה סימנתי בירוק. ומבחינה פורמלית, נדגיש שזווית C1 שווה לזווית D. הזווית הזו שווה לזו, וכפי שאמרתי, זה כנראה יעזור לנו בסעיף ב'. אז בואו נראה. א', נכתוב טענה ונימוק. אז הטענה הראשונה הייתה בעצם ש-AO שווה ל-CO. זו הצלע הראשונה. אחר כך הייתה לנו זווית ואחר כך צלע. אני יודע בדיוק מה התוכנית שלי, כי חישבנו הכל עכשיו, בעצם קיבינו את התוכנית שלנו בראש כרגע. אז זה נתון. אחר כך טענתי שזווית AOB שווה לזווית COD. אלה זוויות קודקודיות. ולבסוף אני יודע ש-BO שווה ל-DO, וגם זה היה נתון. מכאן יש לנו את החפיפה, וסעיף א' למעשה הושלם. אז משולש AOB חופף למשולש COD. על פי משפט חפיפה, צלע זווית צלע. הלאה. יש לנו בסעיף ב' צורך להוכיח ש-AB מקביל ל-CE. זאת אומרת, צריך להוכיח שזה מקביל לזה. אולי נקהה את זה קצת. אוקיי, אז מה אני שם לב? קודם כל, מהחפיפה, אני שם לב שסימנו בסגול את זווית D ואת זווית C1, אז אני אומר, רגע, זווית D מהחפיפה ברור לי שהיא שווה לזווית B. ואז מה אני רואה? עכשיו אני שם לב שיש לי כאן איזה Z כלשהו ECBA, ואז אני שם לב שהזוויות החדות מסומנות, אלה למעשה זוויות מתחלפות. ואז אם המתחלפות שוות, אז ברור לי שהישרים מקבילים, ואת זה בעצם אני ארשום. אז קודם כל, מהחפיפה אני יכול לטעון שהזווית D שווה לזווית B. אז כאן אני אכתוב זווית B שווה לזווית D. הנימוק הוא זוויות מתאימות במשולשים חופפים. ובנוסף, מה שאני אוסיף זה שזווית C1 שווה לזווית D, זה היה נתון. ואז מכאן אני בעצם מסיק שזווית B שווה לזווית C1. זה בעצם מה שאני רוצה קודם כל לכתוב, ואז לטעון שהם מקבילים. זווית B שווה לזווית C1, ואז מכאן נובע ש-AB מקביל ל-CE.
פה אני פשוט מנמק כלל המעבר. וכאן אני רושם אם בין שני ישרים. קיימות זוויות מתחלפות שוות. אז זה ישרים מקבילים. וזהו, עכשיו נשלים את הטבלה שלנו. קחו כמה שניות, ודאו שבאמת הכל ברור לכם. ואם למישהו עדיין יש שאלות, הוא כמובן מוזמן להגיב ולשאול. נדגיש בעצם את התוצאות של סעיף א' וסעיף ב'. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר שלנו, דני בן יצחק, לכל המכרים שלו, לשכנע תלמידים להירשם לקורסים שלנו או למרכזי הלימוד, אנחנו נודה לכולכם מאוד, תודה, ולהתראות בהמשך.